אלימות כנגד צוותי רפואה נמצאת בעלייה. אנחנו לא יכולים להשלים עם זה. ההסתדרות הרפואית לא יכולה לקבל לא את ההסברים, לא את התירוצים. אנחנו לא יכולים להשאיר את הרופאים והרופאות חשופים בשטח, כמו את כל שאר צוותי רפואה. אין הצדקה לאלימות, נקודה. שום דבר לא מצדיק את זה. לא הלחץ, לא הכאב, לא הרצון להשיג משהו, אי אפשר להשלים עם זה. עכשיו, אנחנו גם יודעים שזה לא שמערכת הבריאות עשתה כל שביכולתה למנוע את זה ואנחנו נתקלים. לא, יש עוד הרבה מאוד מה לעשות. יש מה לעשות במערכת, בנושא של מאבטחים, של שוטרים. יש מה לעשות במערכת מניעה, יש מה לעשות במערכת השביתה. יש לנו הרבה מאוד מה שאנחנו צריכים לעשות, ואנחנו מתכוונים להביא תוכנית סדורה כדי לנסות, לפחות אנחנו חייבים לעשות כל מה שאנחנו יכולים למגר את התופעה הזאת. אנחנו יודעים שזה לא יהיה ביום אחד, אנחנו יודעים שהתוכנית ייקח זמן, אבל חייבים להתחיל. אנחנו לא צריכים ועדות, אנחנו לא צריכים הבטחות, אנחנו צריכים עכשיו מעשים. אלימות פוגעת לא רק בצוות הרפואי, היא גם פוגעת בשאר המטופלים. כולם סובלים מהנושא של האלימות, וזה דבר הכרחי לטפל בו וכמה שיותר מהר. לצערי, ככל הנראה, נצטרך גם לנקוט בצעדי מחאה ובצעדים ארגוניים, לרבות גם שביתה. אנחנו לא רוצים את זה, אנחנו לא מתכוונים, אבל אין ברירה, כי כולם מביאים אמפתיה וסימפתיה, אבל המצב לא משתנה. יש דברים מאוד ברורים, צעדים נחרצים, ואנחנו ביום חמישי הקרוב נדון בצעדים ובתוכנית, ואנחנו נביא את זה לידיעת כל המעורבים בעניין. נפעל ביחד עם כל המשרדים, ביחד עם הכנסת, עם כל מי שצריך עם המשיגים, כדי שנוכל להביא למיגור התופעה.